לא צריך לחפור. זהו, מספיק. אחלה שלומי. בוא אני אגיד לך הכי פשוט איך אתה מוצא דירה מתחת למחיר שוק. אתה קודם כל יושב בבית, עושה מחקר שוק מרחוק, בודק, נכנס לרשות המיסים מידע נדל"ן. אתה מתחיל לחקור באזור שאתה רוצה לחקור אותו, מה המחירים שם, אתה עושה איזשהו ממוצע מסוים, בין 4 חדרים ל5 חדרים ל3 חדרים. אתה כבר מתחיל להבין את המחיר שוק בתוך השכונה, בתוך האזור שאתה רוצה לחקור. אחרי שהבנת את המחיר שוק, אתה הולך ליד 2, אתה מתקשר למתווכים, אתה הולך לכל האנשי שטח שאתה יכול לדבר איתם, אתה הולך בעצמך ברגל, רואה שלטים למכירה, להשכרה, לא משנה, אתה בא, בודק בשטח, מתקשר לאנשים. ברגע שמצאת נכס שהוא מתחת למחיר הממוצע שאתה מצאת הרבה לפני דרך רשות המיסים, ככה בעצם עושים את זה נכון. עכשיו תראה, ברוב המקרים שאתה תמצא נכס מתחת למחיר שוק, זה כנראה נכס שבור, בעייתי, מלא בלגן, מלא פגמים בשיפוץ. טוב, חפרת, תן לי להסביר להם קצת על השיפוץ. תראה, בשיפוץ יש שיפוץ שהוא שיפוץ נכון ושיפוץ טוב, ויש שיפוץ שהוא פחות נכון ופחות טוב. מה אני מתכוון? אם לקחת דירה ב-600, שהייתה, השכירות שלה הייתה 2,200, ובשיפוץ של 200,000 הוספת לה עוד 3,000 שקל לשכירות, זה שיפוץ נכון. קנית ב-600, קיבלת 2,000, השקעת עוד 200,000, קיבלת עוד 3,000. זה השבחה חכמה. אבל אם אתה בא ואתה לוקח ועושה שיפוץ ב-350-400,000 ומעלה את השכירות ל-4,000 שקל, זה השבחה שהיא לא חכמה בעיניי. כי אתה מפסיד פה כסף, השקעת יותר ממה שאתה צריך להשקיע כדי לקבל את השכירות הנכונה. ולכן מאוד מאוד חשוב לדעת מה רמת השיפוץ שאתה צריך להגיע כדי להפיק את המינימום עלות ומקסימום איכות כדי לתת את הכסף שצריך לקבל בסוף חודש. לא יכול להגיד זה יותר טוב ממנו. זה הכוח הכי גדול של אלירן. זה הסיבה שעצרתי אותך.